חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרטון על שיוף שפכטל אמריקאי ללא אבק באמצעות מלטשת פשוטה, מלטשת ידנית. בגדול שיוף של שפכטל אמריקאי זה חלק מאוד מאתגר בעבודות שפכטל, מכיוון שזה מייצר המון אבק. אבק הזה מלכלך הכל מסביב, מלכלך דירה, גם מלכלך מישהו שמשאף, פוגע בעיניים, פוגע בדרכי נשימה, מלכלך בגדים. תמיד יש קושי בראייה, גם אם אתם עובדים עם משקפי מגן זה פשוט גם מלכלך את המשקפיים וקשה לראות, קשה לעבוד, זה מייצר הרבה בלגן בעבודה. והיום אנחנו נראה איזשהו כלי שמאפשר לנו ליטוש ללא אבק ועוזר לנו להימנע מכל הסיפור הזה של האבק, ואנחנו מתחילים. אז כך בעצם זה מגיע בקופסה כזאת, וכאן יש את כמובן מלטשת עצמה. יש צינור לשואב אבק, אורך הצינור 4 מטר. ויש בסט יש עוד 5 רשתות ליטוש, זה לא נייר זכוכית, זה רשת ליטוש, בעצם זה רשת שהיא אווירה, ואבק עובר דרך הרשת, הוא עובר דרך החורים של המלטשת, ונכנס לתוך הצינור ויוצא לשואב אבק. אז כאן בסט יש גם 5 רשתות כאלה. בעצם יש לזה מספרים כמו לנייר זכוכית, פי 180, יש פה פי 80, יש 3 רשתות פי 120, ויש 1 פי 180. בעצם הרשת הכי עדינה שמצאתי בארץ זה פי 180, אני הבאתי גם עוד רשתות כאלה בנפרד, רשתות הברנט. ובגדול אני צריך גם רשתות, אני רוצה למצוא רשתות יותר עדינות, לפחות פי 240, ככה לשפכטל אמריקאי, לליטוש כזה אקסטרה חלק. עכשיו כאן מבחינת המלטשת, אז היא בנויה בצורה כזאת, בשביל שיהיה נוח לעבור בפינות. הידית שלה בכוונה נמצאת מלמעלה בצורה כזאת, שאני לא אתפוס ככה כמו במלטשות ידניות, שהאצבעות שלי לא ייתקעו בפינה. אז ככה אני מחזיק, אני יכול לעבור בפינות, במקומות צרים, נניח בין משקוף של דלת לבין מתק של התאורה, גם בפינות כנ"ל בין תקרה לקיר, וזהו. הליטוש מתבצע ככה בתנועות סיבוביות. כאן יש חיבור לשואב אבק, מלטשת מתחברת לצינור בצורה כזאת. כמובן אפשר להביא איזשהו מהדק או אזיקון ולחזק את זה, אבל בגדול זה יושב די חזק. כאן ניתן לשלוט בעוצמה של השואב אבק גם על ידי פתיחה וחסימה של הפתח הזה. כאן נכנס יותר אוויר, אז יש פחות ואקום לשואב אבק, וככה אנחנו סוגרים את הפתח, בעצם אנחנו יוצרים סוג של ואקום. דבר מעניין גם זה החיבור לשואב אבק, זה חיבור אוניברסלי, הוא בנוי בצורת קונוס, ובעצם הוא מתאים לכל שואב אבק. קודם כל אתם צריכים להביא שואב אבק תעשייתי, שואב אבק ביתי רגיל לא יתאים, כי האבק של השפכטל יהרוס אותו. צריך להיות שואב אבק תעשייתי בצורת חבית, לא בצורת ציקלון, בצורת חבית, שכל האבק ייפול לתוך החבית. עכשיו תראו, כאן יש את החיבור הזה בצורת קונוס, פשוט מכניסים אותו כמה שיותר חזק, וזהו, בעצם זה מחזיק. ועוד דבר, מבחינת השואב אבק,
שואב אבק צריך להיות לא ממש עוצמתי, כי אני ראיתי כמה סרטונים ביוטיוב שאנשים אמרו אם שואב אבק חזק מדי זה פשוט מדביק את המלטשת לקיר, לשפכטל וקשה לעבוד. אז שואב אבק צריך להיות בעוצמה בינונית או שהוא צריך להיות עם אפשרות לווסת את העוצמה שלו. מבחינת רשת ליטוש שפשוט שמים אותה ככה, דרך אגב היא מחזיקה יותר מנייר זכוכית רגיל, מספיק הרבה יותר, וזהו. עכשיו אני אחבר כל זה ואני אנסה לעבוד ואחר כך אספר לכם. עכשיו מבחינת הרכישה, אם אתם מעוניינים לרכוש את זה בארץ, אני משאיר לכם פרטים לקנייה בתיאור מתחת לוידאו. כמובן אפשר להזמין את זה גם באי-ביי, אבל אני גם חיפשתי את זה באי-ביי ובסוף קניתי את זה בארץ. למה? כי בסופו של דבר זה אותו מחיר. אותו מחיר בארץ, כמו להזמין מאי-ביי. למה? כי בהזמנה מאי-ביי צריך גם לשלם דמי משלוח, בסופו של דבר זה יוצא אותו דבר. אני קניתי את זה פה בארץ, יצא לי הכל 290 שקל. אז ככה בגדול שייפתי עכשיו פה איזה 1.5 מטר מרובע של שפכטל, ואפשר לראות שבגדול אין כאן אבק. השואב אבק מצליח לשאוב את האבק, ואם אני מאמין ששואב היה קצת יותר עוצמתי הוא היה מצליח לעשות את זה עוד יותר טוב. זה גם תלוי בשואב אבק, אבל בגדול אפשר לראות שאזור עבודה נקי. תראו, יש פה איזה מעט אבק, ולמה זה קרה בעצם? עד שהבנתי למה זה קרה. כאשר מבצעים שיוף, מלטשים, ואז רוצים להפסיק, צריך לחכות איזה 3 שניות, לתת לשואב אבק לסיים את העבודה, לשאוב את כל האבק כל השאריות שנשארו במלטשת, ורק אחר כך לנתק. כי אם אתם מלטשים ואז מנתקים במיידי, יכול להיות ששואב אבק עדיין לא הספיק פשוט לקחת את האבק, ויכול להיות שיפול איזה משהו. ויש פה אולי
כמה גרמים של האבק שלה נפלו, אבל בסופו של דבר זה שטויות, כי הורדתי פה המון שפכטל. יש פה כמה מקומות שהורדתי פשוט את כל השכבה של 2 מילימטר, וזה היה אמור להיות המון אבק, אבל בסופו של דבר אפשר לראות שאין כלום. אני גם עבדתי בלי כפפות, בלי מסיכה, אפשר לראות שאני נקי, ידיים שלי נקיות, פרצוף שלי נקי, הצלחתי לנשום כמו שצריך תוך כדי עבודה, הצלחתי לראות הכל כמו שצריך תוך כדי עבודה. הכי חשוב בעבודה בשיוף זה לראות, כי כאשר אתם משייפים והאבק נופל לכם לתוך העיניים, אתם לא רואים פשוט מה אתם עושים, וכל 5 דקות צריך ללכת לשטוף עיניים רק בשביל שתוכלו להמשיך את העבודה. וכאן בעצם עבדתי בלי משקפי מגן, והצלחתי לראות הכל תוך כדי עבודה, וזה חשוב מאוד, כי כאשר משייפים צריך לראות איפה לשייף, מה לשייף, כי צריך ללטש כל מיני שריטות, כל מיני בליטות וכולי. אז מבחינת התוצאה של הליטוש, ליטשתי את זה עם רשת של 180, והיא עושה תוצאה די טובה. בכל אופן אני אנסה להסיק, אולי להזמין באי-ביי, או שיביאו לארץ את הרשתות של 240, אבל גם מתוצאה של 180 אני מרוצה, זה מאוד חלק כאן. וזהו, אני גם מרוצה מהמלטשת עצמה, היא שווה את הכסף שלה, שווה כל שקל. וזהו חבר'ה, אז תודה רבה לכם על הצפייה. אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק, אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותנו בתגובות מתחת לוידאו, תירשמו לערוץ כי מנוי זה לא עולה כסף, אשתדל לעשות עוד סרטונים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.